אנחנו בעוד סרטון חדש של מה אתה מעדיף, חלק אחד. אם אתם רוצים עוד חלק, 50 מנויים. בסדר? אז עכשיו, מה אתה מעדיף? לחסל את החמאס או לחזור כל בזמן להרוג את היטלר? להרוג את היטלר. 40% אחורה בזמן להרוג את היטלר ו60% לחסל את החמאס. אוקיי. לאכול חתול, לאכול כלב. לאכול כלב. חתול זה לא לאכילה. מה? להשתמש רק במסך מגע להשתמש רק במסך מגע. יופי, אוקיי. מה אתה מעדיף? תאילנד, צרפת? נראה לי צרפת. אוקיי. אוכל מרוקאי או אוכל תימני? ברור שאוכל מרוקאי. מי אוהב אוכל תימני? חופשה בקריבים, חופשה בהוואי, ברור שבהוואי. מה אתה מעדיף? באטמני אמיתי או סופרמני אמיתי? אוקיי, אז באטמן סתם נתלה, מה הוא נתלה בכלל? וסופרמן באמת עושה משהו. רואים? מה אתה מעדיף? אמרתי כבר צרפת. מה אתה מעדיף? פלאדמן או נסטלי? מי שלא מבין בגלידות יבחר את פלאדמן. נסטלי הכי טוב. נסטלי יש לו קראנצ'ים, קראנץ' קורנפלקס וכל הקראנצ'ים האחרים. אז נסטלי. קדימה. אוקיי, להרוג בן אדם שאתה מכיר או להרוג 3 זרים מוחלטים? להרוג 3 זרים מוחלטים. מה אתה מעדיף? לשתות דבק פעמיים ביום או לאבד עין? לשתות דבק פעמיים ביום זה יכול להיות בכמות כזאתי. אז נראה לי לשתות דבק. מה אתה מעדיף? אמרנו כבר. אני יודע. קדימה. אוקיי. שיהיה לך בבית רק סלון, שיהיה לך בבית רק שירותים. רק סלון. מה רק שירותים? מה אתם יודעים? מה אתה מעדיף? נסטלה. אוקיי. שמישהו יעקוב אחריך כל היום, שמישהו יבהה בך כל הלילה. מה? אוקיי. קדימה. תות או דובדבן, תות. מה אתה מעדיף? להתמסטל או להשתכר? נראה לי להתמסטל, לא יודע מה זה 55. מה אתה מעדיף? לושיאן או פיפה? אני לא אוהב כדורגל. קדימה. מה אתה מעדיף? לראות טלוויזיה, להיות במחשב? מה? מה אתה מעדיף? ללבוש בגדים שאתה אוהב ואחרים שונאים? ברור. מה אתה מעדיף להיות בגובה? 120. מה עוזר לכם להיות בגובה 2.5? מה עוזר לכם? מה אתה מעדיף? אייפון, סנדלים, כפכפים. מי ירצה סנדלים? כפכפים זה כיף, כפכפים אפשר להוריד, סנדלים זה מגעיל.
לנסוע ברכבת, לנסוע באוטובוס. מי אוהב לנסוע באוטובוס עם כל האנשים שמזיעים ומורחים את זה על כל החלונות, ואני מוצא שם נזלת והולכה לפחות אנשים חכמים פה. קדימה. מה אתה מעדיף, ישרפו לך הידיים לדקה יספו? נראה לי הרגליים לדקה, את האמת. מה? להיות מורה למשך כל החיים שלך, להיות תלמיד למשך כל החיים שלך, להיות מורה. מה אתה מעדיף? ללכת להופעה של ג'סטין ביבר, לקפוץ בנג'י עם חבל קרוע? מה זאת השאלה המטומטמת הזאת? ברור שללכת להופעה של ג'סטין ביבר, מי ירצה לקפוץ בנג'י עם חבל קרוע? מה מטומטם? להרוג גור כלבים של ילדה בת 5, להרוג חתול של אישה זקנה. חתולים לא יודע למה אתה צריך להיות קיימים. כלבים אתה יודע, אתה כועס עליהם, יש להם פרצוף חמוד. וחתול זה כזה, אני אפיל לך כיסא עוד מעט. להרוג חתול של אישה זקנה. מה אתה מעדיף? פיצת, פיצת במינוס, פיצת. להפסיק להשתמש בטלוויזיה לשער את חייך, להפסיק להשתמש במחשב בטלוויזיה. מה אתה מעדיף? לאכול את החייך שהחייך תבוא עולם, לשבור את שתי ידיים, לעשות קעקוע של דבר. לשבור את הידיים! כי שבירה יכולה להיות רק לדקה, ושבירה יכולה להיות עד חודש. אתה יכול, מה אתה מעדיף? ברור שלטייל בזמן. מה עוזר לכם לעבור דרך קירות? נראה לי, אני את האמת מעדיף את שניהם, אבל נראה לי שמרפסת. פמילי גיא, סרט פארק, לא מכיר את שתיהם. ממדיון, ימית 2000, לא מכיר את שתיהם. תקשיב, וואו, היום התעוררתי ב1 בלילה, ראיתי טלוויזיה לאיזה שעתיים, ואז הלכתי לחדר של ההורים ואז הלכתי לסלון להביא את הטלפון שלי, ופתאום ההורים שלי צועקים עליי שעכשיו 3 בלילה. ואני חזרתי לישון עד 8. אז אני אתעורר כל בוקר ב3. לקבל אגרוף כל פעם שאתה קם זה סתם סתום. מה אתה מעדיף? סטייק. מה? אמרתי כבר אייפון. מה? להתפרסם באופן משפיל ומגוחך, להישאר אלמוני. מי המטומטם שירצה לחיות חיים משעממים, לעשות כל מה שרצית לעשות, אבל לחיות קצת כיף. לחיות על גיל 50, מיטה וחצי מתכווננת, מיטה זוגית. רגע, יש לי מיטה וחצי מתכווננת, אז עדיף מיטה וחצי מתכווננת. מה אתה מעדיף? לשבור את שתי ידיים קדימה, פיצה או המבורגר, להיות שמן מאוד, להיות רעב תמיד, לא לצאת מהבית לשבוע, לא להשתמש בטלפון. ברור שלא לצאת מהבית בשבוע. מה? מה אתה מעדיף? לסיים בזמן, קדימה.
קדימה. מי המטומטם שיוצא למודיעין? אוקיי חברים, זה תהיה השאלה האחרונה שלנו להיום. לשחות במועדת ביי, ואל תשכחו להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון, ואנחנו עושים אתגר שאם אנחנו מגיעים ל-50 מנויים עד יום ראשון הבא, לא, עד יום שישי הבא, עד יום הולדת שלי, אז אנחנו עושים משהו מביך מאוד. אז כדאי לכם להירשם לערוץ.